אנחנו נעבור כמה פעמים בין עמוד שדרה ישר לבין עמוד שדרה מקומר בתנוחות גוף שונות. בעמידה זקופה, זהי את המאמץ מאחור לאורך הגב לשמירת גב ניצב, את מידת המאמץ מלפנים בבטן למיתון הקשת של הגב התחתון. ומול העמידה הזקופה תני להרכנת הראש וכפיפת ברכיים לקמר את הגב לאורכו, זנב לפנים, גב תחתון לאחור. עד כמה שרירי הגב משוחררים כשהבטן דוחפת את הגב התחתון לאחור. פעם נוספת שובי הזדקפי. זהי את האישור לאורך ואת הפריסה לרוחב. ומול העמידה הזקופה, תני להרכנת הראש וכפיפת הברכיים דרך כימור הגב, להמשיך ולקרב את בית החזה אל הירכיים, ועם העמדת כפות הידיים לפנים על הרצפה, להמשיך לעמידת שש. ברכיים יורדות לפנים אל הרצפה, כפות ידיים רחוקות מהברכיים כאורך הגב. ובעמידת שש, בדומה לעמידה זקופה, רק העורף נשאר משוחרר, חוליות הצוואר לא משתתפות בתנועה. עד כמה אישור הגב כאן לא מצריך מאמץ של שרירי הגב, בגלל כוח הכבידה. ואיזה מאמץ נדרש מהבטן כדי לקמר את הגב לאחור. עורף נשאר משוחרר, משקל נשאר גם על כפות הידיים. פעם אחת נוספת, שובי וישרי את הגב, לא כולל צוואר. איך השקיעה בין השכמות מיישרת בגב העליון, איך הבטן כל הזמן עובדת למניעת שקיעה של גב תחתון. עם כימור הגב חזרה לאחור אל התקרה, המשיכי בהורדת האגן למטה אל העקבים. ועם קירוב כפות ידיים אל הברכיים, עשיתי את יד ימין הצידה כדי להמשיך לישיבת ברך לכף רגל. ובישיבת ברך לכף רגל, התנוחה היא תנוחה לא סימטרית. עד כמה זה ניכר באישור הגב, שונה צד ימין מצד שמאל של עמוד השדרה. החזית נשארת בין הברכיים כשגלגול האגן לאחור, מצטרף לכימור הגב לאורכו, סנטר אסוף לבית חזה, עד כמה הקשת הזאת מדגישה את חוסר השוויון בין שמאל וימין. פעם נוספת זקפי את הגב. עם כימור הגב לאחור, מבלי לשנות את החזית, תני להחלקת כפות הרגליים לפנים, להביא אותך עד לתלייה על הברכיים. שוב בתנוחה סימטרית, איך עמוד השדרה שוקע לאחור משוחרר, וכאן גם הבטן משוחררת, כי הגב נסמך על הידיים. עם ידיים שנשארות על הברכיים, תני לכפיפת מרפקים, לזקוף את הגב, ניצב, מסתייע גם בידיים. שוב כמרי את הגב לאחור עד לתלייה. טעמי את ניתוק כפות הידיים מהברכיים והזדקפות תוך הישענות על ידיים מסובבות חוצה לאחור. היכן הידיים מתמקמות ביחס לאגן כדי שזה יקל על אישור הגב ופריסת חגורת הכתפיים. כמה אישור הגב נסמך על הידיים. ועם ידיים שנשארות לאחור, תני לסיבוב הידיים פנימה לקמר כך את הגב. מרפקים כפופים
וכפות הידיים התרחקו מהאגן כדי לאפשר לאגן להתגלגל לאחור ולהיות נסמך על הידיים. פעם אחת נוספת הזדקפי תוך סיבוב ידיים חוצה. האם מישהו רגב מביא אותו אל הניצב או שהוא קצת מוטה כאן לאחור? שובי עם כפות הידיים אל הברכיים לתליה. עם גב כמור לאחור, ישרי רגליים לפנים, ולאט תמשיכי עד לשכיבה לאחור על הגב. והנה הגב מתיישר מתוך שחרור מלא לכל אורך הגוף. עד כמה האישור הזה שונה מאישור הגב שהיה בתנוחות אחרות. החליקי את כפות הידיים אל מאחורי הראש. איך עצם העברת הידיים אל מאחורי הראש שינתה באישור הגב? ועם בטן לגב תחתון, העמידי כפות רגליים. בכפות רגליים עומדות, סגרי מרפקים לפנים, וכך עם הרמת ראש וכתפיים כמרי את הגב. עוד הוסיפי כאן משיכת זנב לפנים. יישארי כמורה עם החלק העליון, ועם גב תחתון לאחור אל הרצפה, משכי ברכיים אלייך. עם פיסוק מסוים בין הברכיים, מרפקים לעבר הברכיים. האם אפשר להכניס את המרפקים עמוק יותר, וכך לקמר את הגב יותר? ומול הכימור הזה, לאט שובי לאחור, לפריסה משוחררת לאחור על הגב. לאישור הגב, לאורכו. תודה רבה.